הנבל המוצלח, משה משה איזה נביא, ידע שכל נביא ירד, חייב להיות חייל קרבי. אם לא תחוש, אל תצפה לקצור יבור. ושם למדתי לפעמים, האבנים גם אליו, ומסודו של הגרעין, בזמן שלום ושעת חירות. משה, משה, איזה מצמין, תורה כל כך טובה. היום קוראים לאיש כזה בלשון ימינו ראש אמן. בתוך היער הסבור של בעיות הביטחון, ניצא ביתן מסערות, תמיד משה היה אלון. משה, משה, איזה מצביט, בנה לנו חומת מגן ולא ישב על הגדר, תמיד החזיק את המצפן וגם קבע בלי לבסס את המצפן של המצפות, לא יחליף שום GPS. משה, משה, איזה מצפן, תורה כל כך טובה הביא. גם על התקציב, ממש בטקטיקה של קרב, לפעמים את הלוחות שומעים על עגל הזהב. ועוד למד מעט תנ"ך, כי כל דבר לקרוא תלוי, והמפקד הכי בכיר גם הוא נמצא על זמן שאול. משה, משה, בהצלחה אנחנו מצדיעים אליך. משה, משה, בהצלחה אנחנו מצדיעים אליך.